בוקר טוב וחג חנוכה שמח. אני שמחה לפתוח את יום המסחר בבורסה לרגל הצטרפותה למשפחת החברות בבורסה של חברת הייטק חדשה, חברת אייקון מערכות. החברה מצטרפת ל-23 חברות חדשות שהצטרפו לבורסה בשנת 2020 ועוד היד נטויה. שמי חגית מיקה ואני כלכלנית ביחידת ההנפקות של הבורסה. אייקון מערכות הצטרפה לענף הטכנולוגיה בבורסה, הכולל כיום 77 חברות בשווי כולל של כ-183 מיליארד שקל. החברה הוקמה בשנת 2009 ועוסקת בפיתוח, ייצור ושיווק של מערכות דיגיטליות מתקדמות לייצור אריזות למוצרי צריכה שונים ומעמדי תצוגה מקרטון קשיח וקרטון גלי. החברה מעסיקה כ-85 עובדים בארץ ובעולם. הפתרונות הטכנולוגיים שפיתחה החברה מקצרים משמעותית את זמן הייצור של אריזות קרטון ביחס למכונות האנלוגיות הקיימות כיום. מערכות החברה נמכרות בעיקר ליצרני אריזות מהמובילים בעולם, אשר מייצרים אריזות לחברות בינלאומיות מהגדולות בעולם, כמו קוקה קולה, נסטלה ומקדונלדס. תמורת ההנפקה תשמש את החברה למימוש האסטרטגיה העסקית שלה, להרחבת פעילותה הבינלאומית וכן להרחבת סל המוצרים הקיים. החברה הציעה את מניותיה בהצעה לא אחידה למשקיעים מוסדיים וגייסה סכום של כ-150 מיליון שקל לפי שווי חברה של כ-495 מיליון שקל. מאז ההנפקה עלה שער המניה בכ-14% ושווי השוק של החברה עומד כיום על 565 מיליון שקל. מניית החברה צפויה להיכנס בתחילת פברואר 2021 למדדים SME 60, SME 150, Tech Elite, Global Blue Tech, תל אביב טכנולוגיה ותל אביב תעשייה. אני מאחלת לחברה שתצמח ותתפתח דרך הבורסה לניירות ערך בתל אביב, לטובת המשקיעים, העובדים והמשק הישראלי כולו. כעת נעביר את השידור להנהלת החברה. איתן ורון, סמנכ"ל הכספים, שלמה נמרודי, המנכ"ל, הנמצאים במעבדות הפיתוח של החברה ביבנה. בבקשה. תודה רבה חגית. ברוכים הבאים לאייקון כאן ביבנה למעבדות הפיתוח. שמי איתן ורון ואני סמנכ"ל הכספים של החברה. בשם הצוות והמשקיעים שליוו את החברה לאורך כל השנים, ברצוני להודות למשקיעים החדשים על הבאת האמון בחברה. כמו כן, ברצוני להודות לבורסה ולרשות לניירות ערך על העבודה המקצועית והיעילה בתהליך שהביאה אותנו לכאן. זאת התחלה חדשה לדרך משותפת שבשיאה בנייה של תעשיית הייטק מתקדמת במדינת ישראל. ולשם כל הצוות, אני אציג את שלמה נמרודי, מנכ"ל החברה, לשאת דברים. בבקשה שלמה. איתן, תודה רבה, בוקר טוב לכולם. כפי שנאמר, הייקון פיתחה בעשור האחרון טכנולוגיה מהפכנית, בסיס מוצרים רחב ומערך לקוחות בינלאומי ברחבי העולם, בעיקר בארצות הברית ואירופה. הביקוש למכונות שלנו נובע בעצם מהגידול הכמעט אינסופי ברכישות מכוונות, כפי שראינו בעיקר גם בתקופת הקורונה, וכמובן שזה יימשך, וכמובן הטרנד העולמי לכיוון של פתרונות עם קיימות, sustainability, שני דברים שבעצם הם דרייברים, מנופים מאוד משמעותיים לביקוש למכונות שלנו. אני יכול לדבר פה עוד חצי שעה, אבל אני אעצור כאן, אני אזמין את ירון, שהוא ממונה אצלנו על קשרי לקוחות, שיראה לכם את הפלא בפעולה. ירון, בבקשה. תודה, שלמה. אז מי מכם לא קנה מוצר רק בגלל שיש לו אריזה מגניבה שהייתם רוצים אותה, או הייתם אפילו מוכנים לשלם יותר על המארז, רק מישהו שיגיע מהר יותר אליכם הביתה. אז תנו לי להציג לכם את מכונת הבים 2, מכונת הדגל של הייקון, מכונה לייצור אריזות קרטון. אריזות קרטון, כמו שאתם מכירים, על המדף, או כמו שאתם רואים פה, אריזות מכל מיני סוגים מקרטון. הטכנולוגיה של הייקון עושה מהפכה, לא פחות, בעולם ייצור האריזות. לקחנו בעצם טכנולוגיה של 150 שנה, של ייצור מבלטים, ייצור פלטות עץ, שעליהם שמים ברזלים ומתכות ומשתילים אותם עם פטישים ויזמל, וכל זה, פלטה אחת
לכל אריזה פרדט. ובעצם אייקון בא לעשות את כל השינוי. תבינו, יש אלפי מפעלים וחברות מתקדמות וחדשניות בכל העולם שמחפשות איך להתחדש ואיך להתאים את עצמם למצבים האלה. אנחנו בהייקון מנגישים להם את כל היתרונות הדיגיטליים לתוך התעשייה הזאת. אם זה ייצור של אותן פלטות עץ בדקות במקום בשעות או ימים אפילו, אם זה התייעלות בכל הקו ייצור עצמו, אם זה ייצור אריזות מותאמות או שינויים ברגע האחרון, כל זה עם מינימום פגיעה בסביבה ובלי צורך להפסן את כל אותן פלטות עץ מורכבות ומסובכות. אז איך אנחנו עושים את זה? אנחנו לוקחים גיליון מודפס במקרה הזה, יש עליו כאן שתי אריזות מודפסות, ואנחנו מתחילים להריץ אותו במכונה. אנחנו מריצים את הגיליון התפוך, כי ככה עושים את זה בעולם האריזות. התחנה הראשונה היא תחנה של קווי הקיפול. יש כאן בעצם קווי קיפול פולימרים שנוצרים על המכונה, שלוחצים כנגד הגיליון, ומאפשרים לגיליון לקבל את אותם קווי הקיפול לאריזות. במקרה הזה, אנחנו רוצים את האריזות ב-1800 גיליונות לשעה. זה אומר שנקבל אחרי שעה יותר מ-3600 מוצרים קופסאות כאלה. התחנה הבאה זה תחנה של הלייזרים. יש פה שלושה לייזרים עם אלקטרו-אופטיקה שרוקדים ויוצרים את כל החיתוכים עצמם. אני ראיתי את זה אלפי פעמים וזה כל פעם מרגש אותי מחדש לראות את הדבר הזה. תחנה הבאה זה תחנה שמורידה את כל החלקיקים הלא רצויים, שמוציאה את כל ומשאירה את האריזות שלנו נקיות ויפות, בשביל שיוכלו להתקדם לשלב הבא. בואו נוציא גיליון עכשיו ונראה מה קיבלנו. אז כזכור, לקחנו גיליון מודפס שלם שאין עליו כלום, ותוך מספר דקות אנחנו נוציא פה גיליון ובואו נראה מה קיבלנו. תודה רבה. בעצם קיבלנו גיליון חתוך, שאני אפריד אותו מהגיליון, עם הקווי הקיפול. ככה נראית האריזה. אני אפילו אדביק אותה, בשביל שנראה איך באמת נראה לנו המוצר הסופי. כמובן שהתהליך הזה מתבצע בצורה מכנית, אוטומטית, שאנחנו מדברים על הכמויות הגדולות, אבל המטרה היא באמת רק להראות לכם את העיקרון. ותראו מה זה, תוך כמה שניות או דקות קיבלנו כאן אריזה, וכזכור יהיו לנו 3600 כאלה תוך שעה. זה המהפכה, זה הטכנולוגיה. לקחנו כאן בעצם שוב את אותה פלטת ברזל, החלפנו אותה, אין צורך בפלטות עץ האלה יותר, עם כל הברזל הלא ידידותי והמסורבל, ויצרנו טכנולוגיה חדשה ומתקדמת. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. כעת אני מזמינה אתכם להצטרף אלינו כאן בבורסה לפתיחת יום המסחר. המסחר מתחיל.